ועוד שיש כאן חלקס, ועוד שיש כאן הרבה עניינים שאי אפשר להזכיר, כמה זכויות שיש ליהודי שצריך להיות כאן בערב השושות. רבי שמעון היחוי היה דור שלו היה סוידס התורה מגילים. אז זה אומר למה זכר רבי שמעון שהיה בדור שלו סוידס התורה מגילים, כיוון שבין החברים החבריה היה אבס חברים, זכו שהיה ביניהם סוידס התורה מגילים. אבס חברים זה רק מראה איזה אבא היה לרבי שמעון היחוי לכלל ישראל. אבס החברים זה היה חברים שלמדו אצלו סודות התורה, אבל באמת אמר אני יכול לפתור את כל הדור כולו. הוא סבל בשביל כל הדור, הוא לא סבל, לא הרגיש סבל, היה במערה חבר, אבל בזה הביא לנו ספר הזויה גילה סודות התורה בזכות אהבת חברים, בזכות אהבת ישראל שהיה. אתם יכולים לראות כל הזוהר מלא באמנוצס טועים על כלל ישראל. רבי שמעון היחוי אומר על הסולו המסביר כל בריאה סוינו, כל מה שאנחנו רואים, כל המציאות הענקית הזאת וכל אומות העולם שצועקים ומדברים, כולם הם משמשים כמו שהם תפקיד שלהם לסייע למישהו שהוא הנבחר שהנברואים. הנבחר שהנברואים זה עם ישראל, הוא הבכיר שהנברואים. כלום עושה לו תפקיד שלהם לסייע לעם ישראל. כל זה שמתי שהיהודי מתנהג בדרך הנכונה, ברגע שהיהודי מגביר את החשיבות בעצמו, את החשיבות של התוירק, היהודי הרי הוא נחשב מהשורש של עם ישראל, זה מהתוירק, אז גם הוא מסוים מכירים בשבח, במיילה של עם ישראל. מסוים מסביר שמתי שזה הבא התליה, מתי שהיהודים מבינים את החשיבות של פנימיוס התוירק, זה משפיע על כל אומו סוילו, שכולם יכירו בפנימיוס של האומו של עם ישראל. ומי שגילה לעם ישראל את הפנימיות של התורה זה רבי שמעון היחוי, שגילה סוידס התורה על כל הפסוקים ולימד את הכל, והאריז"ל בא להסביר אותו. גם זה לא היה כל כך ברור, הגיע בעל הסולם להסביר את הכל. אז הזכות שנמצאים כאן במקום של רבי שמעון וכל התלמידים, כל אלה שנמצאים כאן, זה אנשים שהפנימיות שלהם בכל יום יש השונו דבוקים בתורה של רבי שמעון בעצני הלכת, אבל כמעט בין יום שלא לומדים עם זויה ולומדים וחיים ונושמים את כל הרשוינס, את כל הסוינס שרב שום אחד מגלה, וגם כסבי הריבה הזויה שבתוכו. אז עדיין שהזכות הזו תמליץ, כמו שאמר רב שימן, יכולני לפתור את כל היום כולם לדין, ימליץ טוב על כל אחד, שכל התפילות שבאנו לכאן, שבזכות הרב שמעון, הקיבוץ צדיקים, במקום קדוש שיהיה זכות להמליץ עלינו, להכניס את הבקשות שלנו לקדוש ברוך הוא, אז כך יהיה, שהתפילה שלנו יהיה לו מליץ יוישר, שכל התפילה שלנו יתקבלו ברחמים וברוצו, עם כסף וסיכם לכל אחד. עוד אני רוצה להוסיף, אבא זכרו לברוכה היה מגיע לפה הרבה שנים, אולי 30-40 שנה, בתאריך של חופי אליל, שברי הסוילו מיוצאת של רבי שמעון היחוי, והם נמצא כאן, חלק לחיים, חלק מזדוינס והשפויס, עכשיו שנפטר, לא מכבר, שהזכות, אולי שצדיקים במסוס ומקורים חיים, כמו שרבי שמעון היחוי, גם כאן קוראים לצדיקים, זה לא מטעמים, צדיקים במסוס ומקורים חיים. אז כל הצדיקים ואין גבולות של מקום נמצא איתם ביחד, להמליץ טוב על כל המשתתפים, כל המסעים, שכל התפילות של כלל ישראל יתקבלו ברך ומחוץ לפני הקדוש ברוך הוא. יום ראש השונה. יום ראש השונה מצד אחד זה יום הדין, אבל מצד שני זה ההזדמנות הגדולה של כל אחד ואחד. זה יום שהקדוש ברוך הוא נותן שכר לכל אחד. הקדוש ברוך הוא בוחן לכל אחד את הצדיקים. ומי ש... הקדוש ברוך הוא אוהב צדיקים, כתוב המוזיק רויצה, השם יסירהו,
רויצר, ראינו עכשיו אמרנו בתהילים, בקיף ומחס, קיף ומזיין, רויצר שמסרב, שמייח לי מחסדוי. רויצר זה מלשון מרצה. רויצר עשו מסרב ומרצה אותה. כמו שכתוב, היריצים אל הבוער. גם כן הזוהר לא ישר, היריצים אל הבוער. שפרו ביקש מה יריצו את יוסף מן הבוער, יריצו שירצו אותו, לפייס אותו, שישב הבור, ולתת לו עד שיבוא לפניו וכבר בדס מיושבת. רויצה השם מסרעיו, השם מרצה אותה. אתה מייחד למחז את השם הזה? מרצה אותה. יראו, עדיין צריך לראה שמיים. יהיו עם ראש השודי, זה אב של המלוכה. שהקדוש ברוך הוא מלך. אבל ביום הזה, מזונו יוסף שעוד לא מקצוב עם נוי, כמו יש השונים ועד ראש השנה, זה יום שהקדוש ברוך הוא נותן קצבה לכל. זה היום! אז כי ליום הזה צריכים להתכונן. אומרים סליחס, עושים את כל התיקונים שצריך. קריאת שופר, לפני כן אומרים סימנים, מקבלים בבוקר, מקבלים עול מלכות שמיים. וביום הזה אנחנו יכולים לקבל. אנחנו לא באים רק בשביל הקדוש ברוך הוא תן לי. התפילות שלנו זה לא הקדוש ברוך הוא תן לי. אנחנו רוצים להראות את הקדוש ברוך הוא, אנחנו העם שלך. אין עוד עם אחר כזה, אין עוד אחד. רק עם הזה. עם ישראל היחיד שקיבל תוירה, תוירו זה דבר נצחי. כתוב בזויה בכמה מקומות, מה הביטחון? מה הביטחון של עם ישראל? תראי פה משפוט עם ריש בו, אתה צריך להחימות שיבי. מה הביטחון של עם ישראל? מה הביטחון שלהם? במה אנחנו בוטחים? אנחנו אומרים כי על שמחו הגודל לנו בטיחים. אנחנו אומרים עושוני על שמחו. עושוני על שמחו. אומר הזוהר הקודם בפרשת צחי מויס. אומר הפחיסקי מחכמי הזוהר. כי לא ייטוי שהשם עמוי. השם לא ייטוי ששמוי. חס ושולם. בעבור, בעבור הגודל שמוי, בעבור שמוי הגודל. מסביר הזה, מה זאת אומרת בעבור שמוי הגודל? היות ועם ישראל דבוקים באותיות של שם הוויה, האותיות של שם הוויה זה כלל ישראל, זה דבוקים בזה, אז חס ושולם עם ישראל ייבטל מן העולם, אז השם של הקדוש ברוך הוא לא יהיה שלם. והיות והשם של הקדוש ברוך הוא שלם, אז יש ביטוח בוי שלא ייטוי שהשם מסמוי. בעבור הגודל שמה, קוראים את זה גם בברכת המוזרים. בעבור שמה הגודל. כל יום, כי בעבור שמה הגודל, מה בעבור שמה? מה הזויה? בגיד, כל העסקה שיהיה, במה העסקה שהוא ישראל והשם? בשם השם, בגין כך לא ייטוי שמה מוי, בעבור שמוי הגודל. כתוב עוד כמה מקומות בזוהר, לא רק כאן. זה אחרי מויס, שילבוב, משפוטים, רישבוב, שאומרים על זה איסגדו, איסגדו שמי רבו, בזה אנחנו בטוחים, שמי רבו. על זה אנחנו אומרים, והובילו מלכנו. מה אנחנו אומרים שם אחד לפני הסוף? עשי, עשי, למען שמך. מה זה עשי למען שמך? השם שלך, הקדוש ברוך, אנחנו דבוקים משמך. איפה אנחנו דבוקים משמך? אז היהודי יש ברית מילה, זה עוד שם השם. ככה ביהודי נימון, יש לו ברית שבשם הקדוש ברוך הוא נקרא עליך, ברור כי שם השם נקרא עליך. אז כשמגיע ראש השונה, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אין לך עם אחר, אנחנו עם שלך. אולי חטאנו, אולי טעינו, אולי שגינו, אולי אפילו, בלי כוונה, אולי חלילה גם במזיד, חטאנו במרד, במעל, הכל יכול להיות. אנחנו מתוודים. הקדוש ברוך הוא המציא תשובה. אז אמרו, שבורך הוא תשובה. מאיר י"ג בין לסור רחמים, י"ג בין לסור רחמים. כן, עושה עבוד, עובר על פשע, ככה, בסוף, תשליך את זה כל אחד טויסון. שבורך הוא מידה סור רחמים. מידה סור רחמים. נוי סאובוי, לא פשע. אבל צריך לשים לב על הדרך, והגמור אומר, ראש השונה, נושא עוון למי? למי נושא עוון? למי שהוא בעצמו יודע לוותר, הוא רוצה שקדוש ברוך הוא יוותר לו, תוותר גם אתה.
לא יישאו ולבאר על פשע למי שהוא בעצמו עבר על פשע. אבל אם אחד קפדן לא יודע לוותר, הוא לא מוותר על כלום, אז מה הקדוש יוותר לו? ככה גמרא אומר, גם הזוהר אומר את זה, יודגי לו מסר רחמים, אדם רוצה שיעיר לו מידות הרחמים, תרחם, בבקשה, אתה תרחם, כתוב בפסוק, ונתן לך רחמים וריחמך. אז אומר הזוהר, נתן לך רחמים, כשאתה רוצה את הרחמים של הקדוש ברוך הוא וריחמך, נתן שאתה בעצמך תעשה רחמים. יאיר לך, מידות רחמים, ולהיות קפדן, ואתה בטל, אנחנו מבקשים שסלח לנו, גם אנחנו נסלח. כל פנים, זה מה שאנחנו רואים בראש השונה. בראש השונה, הביאו הוא פותח כל האוצרות. זה רק מחכה לעם ישראל. ואם אנחנו רואים את אומות העולם מתגעשים, זה ארגות, זה ארגות, לא נורא. זה ארגות. אבל זה רק לטוב עשה עם ישראל. זה בשביל עם ישראל. זה בשביל עם ישראל, ארץ ישראל. אנחנו נמצאים כאן. כל מי שנמצא כאן נקרא קוידש, זכינו להגיע לארץ ישראל. כל הצדיקים רצו להגיע, אבל שם טוב, כולם פנינו להגיע, ואנחנו זכינו להיות בארץ ישראל. רב שמעון בר יוחאי היה בארץ ישראל. עכשיו אנחנו כאן. אנחנו כאן. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שנישאר כאן בארץ ישראל, שנזכה להמשיך בעבודת השם. וזו הארץ הטובה, אנחנו רואים שנותנת לנו פירות טובים. ואבא זיכרונו לברכה אמר, איך הרב זיכרונו לברכה אמר, איך אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא משגיח על ארץ ישראל בעין טובו? זה כתוב בזויה, ותבאירה, תסתכל את הפירות של ארץ ישראל. שלפני כן, שהיהודים באו לפה, לא היה פירות למה לאכול, אבל עכשיו הארץ נותנת שבע סמינים משובחים. זה סימן שהקדוש ברוך הוא ארץ אשר הנה אשר לוקח בו, מראי שישא שונו על אחרי שונו. הפירות נותנים, זאת אומרת שהספירות העליונות נותנים פירות, וכל אחד ואחד, גם כן אז השם ברך אותו, שגם הוא יהיה לו פירות. פירות טובים, מצוות, מעשים טובים, הוא יכול לתת צדקה ברווח, להחזיק תורה, לאהוב אחד את השני, לסייע מה שכל אחד יכול לשני. אבל זה יום ראש השנה, זה יום שכדאי לנו לנצל אותו. לנצל אותו כל רגע, כל הזמן בתשוב עם הסימפטומים והברכות ומבטחות. שאדם שומע תקיעת שופר ומכוון עצמו, שפרו מעשיכם, הוא שב בתשוב, ואז נפתח השופר, נפתח השופר. איך נפתח השופר? בסתירה בזוהר. פעם אחת כתוב, מן המיצר קרוסיקו, מן המיצר קרוסיקו, ענוני במרחב קור, אומר הזוהר בבשלח שין למצאין, אומר הזוהר המאמנה בשלח, דבר נדיר, המאמנה בבשלח, ויש, מן המיצר, מפה למטה, אנחנו בשופר, הוא צר, אנחנו נותנים לו למעלה, מעלים למעלה, והזוהר מוסיף, צרות, דחיקו, כולנו עצובים, מתוך הדחיקות שלנו והצער, אז אנחנו, אז הכל עולה למעלה. מקום אחר, אז הוא אומר הפוך. אז רגע, למעלה, למעלה, מקום מיצר היום, נפתח השפע ויורד למטה. אז תחליט, זה מלמטה מיצר ללמעלה, או מלמעלה שהוא צר ויורד למטה. סתירה לכאורה. לא לדבר על הקבולה לפי האריזה, זה מאוד עניין. התשובה היא, שבן אדם, נמצא בצער, מתי שבן אדם נמצא בצער, איזשהו דבר צער לוחץ עליו, שבוח הוא לא שונא אותו, שבוח הוא רוצה להרים אותו. הצער הזה זה מגוי דחיק, הוא מתוך הצער, אז הוא פתאום רואה, יש הקדוש ברוך הוא. אם היה הכל הולך לו טוב, הכל בקלות, אז חי, שוכח, יש לו צער, קורא לשם. אז הוא מתרומם. זאת אומרת שמלמטה השם הרים אותו למעלה, ואז מאיר לו. מלמעלה, בהרחבה גדולה למטה. זאת אומרת, זה אחד תלוי בשני. נסיים. יש כאן כמה בני שמחה, שבאו במיוחד לרב שימי לעשות חלק איתן, שיזכו ההורים וכל המשפחה לראות אחרת מהתינוקות האלה, מהילדים האלה, שיגדלו, יפרילו לרשימיים, מספיר בבריאות, שכל המשפחה יראו נחס מהם, מוסרים, כל המשתתפים. וכל המשתתפים שבאו כאן לרבי שמעון להתפלל במקום הקדוש לעורר זכות של התניא הקודש רבי שמעון בר יוחאי, שרק להזכיר את השם שלו זה כבר מעורר זכויות לראות, במיוחד אלה שלומדים לא רק את הזוהר בגרסה, אלא לומדים עם הסולה שמסביר כל מילה ומילה לעומק, מגלה בזה סודות עליונים שאי אפשר לתאר. זה נראה שלא אומר, אבל כשמתייגעים בזה, ואי אפשר בלי להתייגע,
שמתייגים, פתאום הדברים מהירים וזה מהירים את הבן אדם, נותן לו זכות. כל הזכויות האלה יעמדו לכולנו. ראש השונה, לכסיב וחסים את טויבה, בוא נחיים מזוינה, פרנוס ומרווח, כל אחד מה שצריך, שהרבה פרנוס, פרנסה גדולה, ובנים, ובנות, ושילוחים, ויד נשמיים, ובריאות כל אחד שצריך, ונזכה בזאת השם, שהשנה הזו, גאולה שלמה, משיח צדשי. גאולה שלמה, פי המסמיק בו.